ש"ס משניות במשך השנה. בהתחלה היה לי אשליה לגמור את זה תוך חודש עד ה-30, וזה לא, התברר שזה לא ריאלי, והרבה מאוד נשארו אז הרבה מסכתות, אז דחינו את זה להזכרה הזאת. ובין היתר, אז אני שמתי לב שסדר טהרות נשאר, אף אחד לא לקח, חוץ ממסכת פרה, כל הסדר טהרות נשאר מיותר, אז לקחתי על עצמי ללמוד את סדר טהרות. והגעתי למסקנה שהמהפכה הגדולה שתהיה כשיבנה בית המקדש זה לא הקורבנות. קורבנות זה איזשהו, יש כל מיני שיטות בזה, אבל זה סדר, טומאה וטהרה, דברים שנצטרך לקיים אותם כמו שהם מתוארים במשנה, בגמרא, ללא ספק. וגם אם קורבנות, אני גם חושב שיהיו קורבנות, אבל זה בעיקר עסק של כהנים, זאת הבעיה שלי, לא של רוב העם. אבל טהרות זה דבר שאני לא חושב שיש אלפית אחוז מהאנשים בארץ שתופסים זה הקשיים והזה. אז אני מאוד שמח שלמדתי את הדבר הזה, כי יש בהחלט צורך בהכנה ובלימוד הנושאים האלה, שגם בזמן המשנה למדו פחות טהרות. היה איזה סיפור שרצו על הרב קופר, אני חושב רצו להכשיל אותו, ואז שאלו שאלות על הקצין. בסוף כאן מסכת הקצין, גם אז הם במסכת שלא למדו, כמעט ולא למדו, גם גדולי ישראל. הוא אומר, יבוא בגמרא שכאשר הגיע רב יהודה לקצין, היה מתקשה בטעמה. ואמר אביו של רב ושמואל, אני רואה כך. זאת אומרת, כאילו הדברים הכי קשה שיש... ולא, זה רבי מאיר ורבי נתן רצו להקנית את הנשיא רבי שמעון בן גמליאל, ואמרו לבקש ממנו שילמד לו קצין, שלא היו ידועים לו. זה דברים די מדהימים, ואני מקווה שזה בקרוב אנחנו נוכל ליישם את הדברים האלה. כל המשנה וכל הסדר וכל הסדר טהרות ובמסכת הקצין האחרון מסתיימת במשנה שכביכול אין לה שום קשר לא לטהרה ולא לקצין ולא שום דבר. זה אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אוהבה יש, ועוזרותיהם ממלא. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך אותו לשלום. אז הפסוק, החצי פסקה האחרונה זה הגיוני, נסיים בזה, בברכה, אבל האמירה הזאת שעתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל כל צדיק וצדיק 310 עולמות, מה המשמעות של זה? זה לא דבר ברור. אז המפרשים אומרים שנותנים, ייתנו להם, הטוב שיהיה לעולם הבא זה 310 פעמים יותר מכל התענוגות של העולם הזה. אבל 310 זה, לדעתי זה קצת אלגורי, אבל הכוונה היא שמי שאוהביו של הקדוש ברוך הוא, אלה שהולכים בדרכי התורה, מה שיש להם זה יש. זאת אומרת, זה קיים. מה שאנחנו לומדים, מה שאנחנו משאים, נשאר. ואין ספק שכמות הדברים הטובים שאבינו עשה במשך 99 שנים יישארו לו לנצח וגם לנו. לגבי מה שאמרו, אני זוכר כשהגעתי ללמוד במכון מאיר בישיבה, אז אני חשבתי שאני בערך סגן של הרב הראשי בישראל, ושאני יודע את כל ההלכות שבעולם. ומדי פעם, כמה פעמים אמרתי לו שאיזה מנהג שהוא לימד אותנו, איזה הנהגה שלא ככה עושים.
כי אנשים אמרו שלא ככה עושים, אז אמרתי, אז לא ככה עושים. ואבא שלי כל פעם, כשהייתי אומר לו משהו כזה, הוא היה מחייך, הוא מטה את הראש לצד, ואומר, תעשה מה שאתה רוצה. ככה לבד, הוא לא שינה את דרכו כמובן. וכל השאלות שאני זוכר, התברר שטעיתי. שהוא צדק בזה. טוב, היה איזה ניסיון, זה קצת חריף מה שאני יכול להגיד, זה היה איזה ניסיון, הרב אדרי גם רמז על זה, היה ניסיון בשנים הראשונות של המדינה למחוק את הממסד הרבני הספרדי, שלא היה ספרדי אלא עיראקי, כלומר מזרחי, למחוק, להשתלט על כל הפסיקה של הספרדים ועדות המזרח. אז כמעט לא, לפני 40 שנה, כמעט ולא היו אנשים שהמשיכו, היו, אבל הרוב המכריע לא המשיכו בהנהגות המיוחדות של יהודי מרוקו, טוניסיה או אלג'יריה, גם אם יש שינויים ביניהם, אלא כולם התנהגו כמעט כמו עיראקים. ואני, כשמישהו שואל אותי אני מעדות המזרח, אני אומר, זה קצת קשה לי, אם אני בא מארץ שנקראת מערב, אני לא יכול להיות מזרחי. ואבא שלי, בלי כל התיאוריות האלה, מה שאבא שלי עשה מספיק טוב בשבילי, אני לא הולך לשנות. להתחיל לאוהבה ויש. תודה רבה.